אני רוצה לדבר עכשיו על נושא שהוא קשור למה שהרמב״ם דיבר עליו במורה נבוכים, על העניין, נבוכים האנשים שהשפיקו את עצמם, אין לי כוח לחפש את הרעשנים. זהו, אז בבקשה, שאנשים ישתיקו, אני רוצה לשמוע כל מה שנמצא בבית. הדבר, הרמב״ם כתב בסוף מורה נבוכים, אחרי שהוא מסביר את ה, בשלושה פרקים את העניין, סליחה, אחרי שהוא מסביר בסוף את חסד, משפט וצדקה, אז הוא אומר בסופו של דבר שדעת השם שהאדם שואף אליה, והיא בעצם המקור של אהבת השם ושל עבודת השם, כתוב בסוף, אל יתעלה לחכם בחוכמתו, יתעלה לגיבור בגבורתו, יתעלה לעשיר בראשו, כי אם בזאת יתעלה למתעלה להשכל וידוע אותי, וזה לא הפסוק, לא נגמר פה, אמרנו שדרשנים קשה לעצור, אז ירמיהו ממשיך, כי אני השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם. ואז השאלה הפשוטה היא, אם באמת אני אומר שהשכל וידוע אותי, מדובר על המדרגה הגבוהה, של ידיעת השם ושיח איתו, מי שנכנס לארמון ומי שכבר מדבר עם המלך, מי שהשכל שלו כבר השכל המקנה ולא רק השכל העיוני, אז מה הוא צריך לעשות עם כל זה? מה יש לו? אז יש לו חסד, משפט וצדקה, זה מה שאומר הרמב״ם. המטרה היא לא לדעת את השם, אלא יש מעל זה. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שאדם יעשה חסד, משפט וצדקה בארץ. והשאלה ששאלנו כבר כמה פעמים נתנו להתשובות שונות, היא שבשביל לעשות חסד, משפט וצדקה בארץ, לא צריך את דעת השם כל כך, אלא משום כל אחד מכם עושה חסד, וכל אחד, מי שבאים לדון לפניו, עושה משפט וצדקה, אז נותנים כסף, מי שרוצה לקופת העיר, או מי שרוצה למקימי, או מי שרוצה לעני שהוא מכיר, מדוע זה דורש ידיעת השם כל כך גדולה? הרמב״ם לא מסביר את זה. הרמב״ם כותב רק את מה זה חסד ומה זה משפט ומה זה צדקה, והחידוש היחיד שלו שצדקה זה עמל אל עמל, והרעיון הוא משהו שקשור לצדק, איזשהו דבר שצריך להתפתח לכיוון הצדק. הוא לא חסד, אלא הוא, איך לומר, כך אני הבנתי אותו, הצדק של מחר. עכשיו זה עדיין צדקה, אבל היא תהיה הצדק בהמשך, כאשר העולם יהיה טוב יותר. אבל כל זה, מה? זה לא יכול להיות חימוך למה ראוי להשכיל את השם? ראוי מה? ראוי להשכיל את השם, כי הוא עושה שכה זה זכה ומשפט. כן, ברור. אז זה דרכי השם, וזה השותפות של האדם בדרכי השם, והמטרה הגדולה זה הודיעני נא את דרכיך. כל זה אתה צודק, אבל לעשות חסד, משפט וצדקה בארץ, זהו, אז באמת, הרעיון הוא שאדם יודע את השם, ועושה כל דבר מדעתו, מתדמה להשם בכל כוחו, ואז אתה אומר, כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, וצריך לעשות את החסד, משפט וצדקה בארץ, אז לכאורה זה לא קשור, אז ידיעת השם היא דבר אחד, ובעשיית החסד, המשפט וצדקה בארץ, האדם שיודע את השם, ואדם שלא יודע את השם, אותו דבר, הם שניהם באותו מקום. אז כאילו אתה אומר, אתה צריך לדעת את השם, כי אם בזאת יתעלה למתעלה להשכל וידוע אותי, ועכשיו מה? שאני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, אבל גם חסד וגם משפט וגם צדקה, הם דברים שנמצאים בשולחן ארוך. אז אולי חסד לא, אבל כי חסד הוא באמת חופשי, אז חסד אני יכול להבין. קדוש ברוך הוא רב חסד, ואולי האדם כדי להבין את החסד, אולי זה באמת צריך ללכת בדרכי הקדוש ברוך הוא. אבל משפט, יש ספר חושב משפט, מלא הלכות. יש ספר משפטים ברמב״ם, ויש הגמרות שעוסקות במשפט בסדר נזיקין, סנהדרין ומה שנקרא משניות נזיקין בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, ויש בעוד מקומות. אז השאלה מה זה לכאורה נעשה בשכל העיוני של האדם.
במה שאדם הוא מדבר, מה שכותב הרמב״ם, כוח הדיבור של האדם שהוא מבין, הוא בא במגע עם אנשים ומבין אותם, וזה הדיבור של האדם, כותב הרמב״ם, שהוא נחוץ בחלק א' בפרק, מה זה עין ב', כותב הרמב״ם שכוח הדיבור של האדם נחוץ כדי לעשות קהילה, לעשות מדינה ולהניג אותה, כי אדם לא יכול לחיות לבד, לכן הוא צריך לדבר. בסדר, אז ברגע שהוא מדבר, אז יש משפט, ויש צדקה, ויש הלכה, ויש מצוות. ומה זה חסד, משפט וצדקה שקשורים בידיעת השם? ובהתדמות לקדוש ברוך. מה? סליחה? כל רם? אם? הוא רוצה לאכול, הוא רעב, הוא שואל אם... אם אתה תאכל, אז תצא רק לא לפורר. כן, אחרת אתה תמות אם לא תאכל. זה צריך אוכל. אז הרעיון שאני חושב, יש לי רעיון שהוא חדש לי, אבל אני חושב שהוא נכון, והשאלה בעצם היא לא התשובה שאדם נותן, אלא איזה שאלות אדם שואל. ואני אתן לכם דוגמה. הדוגמה היא בנקודה של ספק סכנה. זאת לא המטרה, רק ספק סכנה, אז יש איזה דיבור כל כך מעניין, שאפשר להבין את הרעיון. ספק סכנה זאת שאלה של מידע. אני יודע, בוא נניח, אני יודע את כל האפשרויות שיש, מפעולה מסוימת, החל מנהיגה בכביש, וחיסון ולא חיסון, אם אני אתחסן, אם אני לא אתחסן, אז יש לי מידע שלם, מידע שלם ומידע טוב. הדברים שאני עושה, יש בהם אפשרות שאני אסתכן. השאלה, מה נקרא ספק סכנה? כי ספק סכנה הוא בעיה הלכתית. אז השאלה, מה נקרא ספק סכנה? כמובן שככל שהמידע שלי יותר שלם, יהיה יותר ספק סכנה. רבי משה פיינשטיין כותב איזה בתשובה לגבי עישון. הוא כותב שדורות על גבי דורות, אף אחד לא ראה סכנה בעישון. מדוע? כי אלה שמתים כתוצאה מן העישון, זה במספרים ל-10,000. מי ראה 10,000 אנשים יחד? זאת אומרת, בכפר כמה אנשים היו? כמה מאות אלף. אז רופא של העיירה, כמה אנשים הוא ראה שמתו מאישון? ומדוע שיזהה שהוא מת מן האישון? אז אומר רבי משה פיינשטיין, תחושת הסכנה שיש מאישון, ממה היא באה? מהאיחוד של המידע. זאת אומרת, יש תקשורת ויש מידע שעוסק במיליוני אנשים, מאות אלפי אנשים או מיליוני אנשים, פתאום זה נהיה ספק סכנה. וכיוצא בזה החיסונים, אותו דבר, שם במספרים אפילו יותר גדולים, אז אני אומר, אתה מסתכל על המוני המוני אנשים, אז יש פה סכנה. השאלה אם זה משמעותי מבחינה הלכתית, כמו ישפה שם מפקפק בזה. היה כאן, היה בסיפור של האישון, אצל רבו ישפה שם היה קצת לחץ, של רופא שנקרא פריד רוזנר, שכתב לרבי משה כל הזמן שעל פי הלכה צריך לאסור את העישון כי זה מסוכן. רבי משה לא הסכים בשום אופן, הוא אמר שלא, זה לא ספק סכנה שאנשים ערים לו. עכשיו כן, אבל אז לא, ומה שהוא הסכים לעשות זה לאסור לעשן במקומות שיש אנשים אחרים, מדין מזיק בהלכות שכנים. קוטרה ובית הכיסא, לעשות אשן במקום שאנשים נמצאים, זה נזק ולכן זה אסור. זה היה מאוד מעניין, אני זוכר את הדבר הזה, אני למדתי בישיבת מיר, זה היה בדומה לי בשנת 77, בישיבת מיר היה באולם אשן, שאפשר להפוך אותו לקוביות ולמכור, לארוז ולמכור בשימוש חוזר, ואחרי שרבוי שכתב את התשובה הזאת, אני תליתי אותה על לוח המודעות בישיבת מיר, למחרת לא היה אשן אחד, הייתה סיגריה אחת בתוך בית המדרש, זה מעניין. הראש של בחורי ישיבות הוא ראש מעניין. שום אדם לא ישן יותר, כן. אז
אבל שנות ה-70, כן, זה כבר 25 שנה אחרי שיוצאת ההצהרה הרשמית של ה-Surgeon General בארצות הברית, והמלחמה הגדולה נגד החברות הטבק, ועדיין הרב פיינשטיין אומר, זה לא סכנה מוכרת? נכון, זה סכנה שנמצאת על הנייר. כן, אבל זה סכנה שנמצאת על נייר, ומי ששם אותה על נייר זה הרופאים המוסמכים. אני לא מכיר אף אחד שמת מעישון, אני מכיר מאות אנשים. או, זהו, זה מה שרציתי לשאול, כי אתה תיארת את זה בתור דבר גדול, אבל בעצם מה שהופך את זה לסכנה, זה כשהחוויה היא מיידית. שיש חוויה של סכנה. ואז השאלה, אם חוויה של סכנה שבאה ממידע, שבאה מהעיתונות, שבאה מהזה של הסרג'ן ג'נרל, מכל מיני, האם זה נחשב סכנה בעליו? אם זה נחשב סכנה, אז יש לנו בעיה, אז מה הגבולות של הסכנה? אני לא מבין, אני מוכרח לומר שאני לא מבין את זה. הסרג'ן ג'נרל, בעניין הזה הוא מומחה. מה? הסרג'ן ג'נרל, בעניין הזה הוא מומחה. לא. עכשיו, בכל דבר, תבוא המיילדת, כלומר, שאם אישה יולדת היא מצויה בסכנה, אז היא אמינו לה, גם אם היא לא, האישה הזאת הרי לא, אותה אישה שדנים בה, היא לא מתה או לא מתה, היא הייתה מתה, זה לא היה שאלה. על מה סמך מה אתה דן עליה? סמך זה שהמיילדת ראתה נשים אחרות, אז היא מומחית, ודעתם מקבלים באשר היא מומחית. כן, אבל אז יש לה, אולי למיילדת, יש חוויה, שנשים מתו אצלה בלידה. אבל אני אגיד לך דבר מעניין. אם אני אומר שאסור להיכנס לספק סכנה, מדין ונשמרתם לנפשותיכם, והרמב״ם כותב את זה בהלכות רוצח ושמירת הנפש, אסור להיכנס לספק סכנה, אבל הוא ספק סכנה מאוד רחוק. הדוגמה, מים מגולים. למה אני חושש, למה אסור לשתות מים מגולים? שמא שתה מהם נחש, ואני אשתה מהם. אם תשתה ערש של נחש, זה יקרה לך כלום, אתה יכול לשתות ערס של קוברה שלוקעת במשך חודש, כוס שלמה של רעל של קוברה לא יקרה לך כלום. מה שיכול לקרות זה אם יש לך שריטה, ואת הרעל של נחש הוא חלבון והוא מתעכל בגוף, והוא לא מזיק. אם יש, אם זה נכנס למחזור הדם, זה מסוכן. אז אם יש לך פצע בפה, זה מסוכן. אז מה אני צריך לחשוש? שמה נחש שתה במים, שמה הוא יטיל ערס במים, מה פתאום שהוא יטיל ערס במים? ואתה תשתה את זה, ויש לך פצע בפה, ואתה יכול להסתכל. ועל זה אסור מים מגולים. סיגריות דומה היום לסוכר של היום, אומרים שהסוכר זה הדבר הכי מסוכר. סוכר, נכון, סוכר זה מסוכן. שלושה דברים מדינת ישראל מזהירה עליהם, הם גורמי הסכנה הגדולים ביותר, סוכר, שומן ומלח. נטרן, שומן וסוכר, אתה רואה את הסימנים האדומים האלה על האוכל. אף אחד לא בא וטען שאסור לאכול את זה. רבי משה פיינשטיין מדבר את זה, זאת הראייה שלו לגבי סיגריות. הרמב״ם כותב שנכון לאכול אוכל בריא, והוא לא כותב שאסור לאכול אוכל לא בריא, והרמב״ם כותב בהלכות דעות את החשיבות של שמירת הגוף, הוא כותב שלשמור את הגוף זה ללכת בדרכי השם, כי אדם לא יכול לעבוד השם כשהוא חולה, זה גם הרמב״ם כותב במורה נבוכים עוד יותר, ששלמות הגוף היא הדבר הבסיסי, אבל הוא לא כותב שאסור לאכול אוכל לא בריא, אז הוא אומר, למה שיהיה אסור לאכול? זה אומר, מי שרגיל לאכול אוכל לא בריא, שימשיך, לא ככה. שנרבס את חילת פחולי. לא, אבל זה לא. הנקודה היא שהרמב״ם כותב שאתם צריך לעבור לאוכל בריא. אבל השאלה היא, מה נחשב סכנה שזה אסור? אז דיברו על זה המון. על זה יש ספרות ענקית של סכנות, ואמרו שכל מה שהאנושות רגילה לזה זה סכנה. זה לא סכנה, זה תאונות דרכים, ולמשל עישון, דשו ברבים, ללדת. ללדת זה ודאי מסוכן, מחללים שבת על מיילדת, אז שואל המגיד משנה על הרמב״ם, כתוב שאם צריך להביא שמן למיילדת. שמן למיילדת, למה? פעם האמינו שכשמשהו לא הולך, אם מורחים זה זז. אז למרוח את הרחם בשמן, זה יוציא את הילד ביתר קלות. אז כתוב שאם היא צריכה שמן, שאישה תביא לה שמן בשערות, כלומר, תשים הרבה שמן בשערות, תשחט את זה, אני יודע אם זה כל כך בריא וסטרילי, ועל ידי זה והשתמשו בשמן הזה. שאלה מגיד משנה, למה? הרי זה סכנה. אז הוא אומר, לא, יולדת זה לא באמת סכנה, כולנו נולד.
אז יולדת זה לא ממש סכנה. אז מה זה כן נקרא סכנה? זה כל כך, זה כל כך מסובך, וכל כך לא ברור, וכל כך משתנה, כאשר יש הרב שח אמר שאסור להיות ביהודה ושומרון, כי זה מסוכן. אתם ודאי זוכרים את הדבר הזה, שאמר שאסור לגור ביהודה ושומרון, כי זה מסוכן. השאלה אם מותר עכשיו להיות בבני ברק. הרב שח לא ידע שיש פיגועי טרור שיכולים להיות בבני ברק. עכשיו השאלה, כשיורים בבני ברק, השאלה אם מותר להיות בבני ברק. אין בעיה למפגע להגיע לבני ברק. אז אמרו שזכותו של רב חיים קניבסקי הגיע קודם, והמפגעים לא יכלו להגיע. אבל אחרי שהוא נפטר, אולי אסור להגיע לבני ברק. אז לכן, זאת שאלה שאין עליה תשובה ברורה. ולכן אני רוצה להתייחס אליה. כן. שמה? שמה שלא עשה, עוד פעם? זה שהוא לא אסר את הסיגריות, זה מתוך מודעות למגבלות של היכולת של ההלכה. לא, אני לא חושב. עובדה שהוא אסר את זה, כשהוא אמר שלא לעשן בישיבות, הסיגריות נעלמו. הוא אומר, הסכנה, אלא מצד זה, שהוא עושה, לא כולם נהנים מהשאר הסיגריות. אז לא מצד הסכנה בהכרח הוא אסר, אולי הוא אסר? לא, הוא אסר מדין קוטרו ובית הכיסא, שזה מפריע. שהשענו גורם הפרעה. כן, לא, אבל מה שדיבר רבי מאיר זה על הכוח של ההלכה, הוא אמר שלא יקשיב. זה לא רע, אני מבין מה שהוא אומר. בגלל זה, כיוון שכוחה של ההלכה, היכולת של ההלכה להגדיר מה זה סכנה, הוא מסובך. הוא ברח למקום אחר, עזוב את הסכנה, ולך למצב הזה שהוא מפריע. הבנתי. אוקיי, עכשיו אני רוצה, בסדר, אני רוצה כרגע לדבר על שאלה שעסקו בה הרבה, והיא שאלה של סכנת נפשות כדי להציל בן אדם. האם מותר להסתכן כדי להציל אדם? זאת שאלה גם כן שכתבו עליה הרבה מאוד. אני רוצה להתחיל מהסוף. אז תסתכלו על הירושלמי במסכת תרומות. תני, סיעות בני אדם שהיו מהלכים בדרך. רואים? ופגעו להם גוי. ואמרו, תנו לנו אחד מכם ונהרוג אותו, ואם לאו, הרינו הורגים את כולכם. אז פה אני לא צריך מידע מיוחד לגבי הסכנה, פה הסכנה היא לפנינו. אז כתוב, אפילו כולם נהרגים, לא ימסרו להם נפש אחת מישראל. כי זה יהרג ואל יעבור, אסור להרוג בן אדם, גם כדי להציל את עצמך. הבבלי כותב בשם רבא, שזה מהי חזית, אדם מדידה, חסום הכתפי, ללמד אדם מדעי החסום. ייחדו להם אחד, כגון שבע בן בכרי, באבל בית מאחה, ימסרו אותו ואל יהרגו. אמר רבי שמעון בן לקיש, הוא ישב חייב מיתה כשבע בן בכרי, שהיה מורד המלכות. ורבי יוחנן אמר, אף על פי שאינו חייב מיתה כשווה בן מכרה, אז גם כן ימסרו אותו למלכות. עד כאן זה לא כל כך חשוב לי, ההמשך הוא חשוב. אולה בר כושב תבעתי מלכות. המלכות רצה אותו, היה שודד. אתם רואים איפה מונצחים כל השודדים? בגמרא, מי היה זוכר אותו? ערק עזה לי ללוד, גבי רבי יהושע בן לוי. זה מעניין שלאיפה השודדים היו בורחים, כבר אז? ללוט. אתון ואקפון בא השלטון הרומי, ואקפון מדינתא הקיפו את העיר. אמרו להם, לתושבי לוט, ואולי זה מה שצריך לעשות גם היום. אין לית אתון יהבון לן, אנא מחריבים מדינתא, אין שום בעיה. אתם לא מסגירים אותו? הלכה לוד. סלק גבי רבי יהושע בן לוי ופייסי, ופייס אותו, שימסור את עצמו לגויים ומסר אותו לגויים. והווה אליהו זכור לטוב יליף מתגלה לו, הוא היה רגיל להתגלות אליו ולא התגלה. וצם כמה צומים והוא התגלה. אמר לי, אז שאל אותו, למה אתה לא בא אליי? אז אמר לו, ולמסורות אני נגלה למלשינים, אני לא מי שמוסר יהודים לגויים, אני לא נגלה. אמר לי, ולא משנה עשיתי, הרי זה המשנה, שאם ייחדו, אם הם רוצים אדם מסוים שהוא שודד, אז מותר למסור אותו. אמר לי, וזו משנת חסידים? זה אני ממש לא מבין את הדבר הזה.
והרמב״ם גם כן כותב, זה לא מידת חסידות. אז מה היא כן מידת חסידות? שיחריבו את קולות. זאת אומרת, אז מה היא מידת חסידות? שימותו כולם ולא ימסרו את השודד למלכות. איך זה יכול להיות? זה עניין רציני מדי. איך זה יכול להיכנס למידת חסידות? מה אתה אומר? אבל הרמב״ם לומד שזה לא מידת חסידות לעשות את הדבר הזה. בכלל אני אראה לכם את זה. הנה. מה זה מישהו אחר? לא. הרמב״ם לא... שלא חסיד יעשה את זה, הבנתי. מי שאומר תחנון בתפילה הוא שיעשה את זה. הרמב״ם כותב פה על קידוש השם, חוץ, מתי יעבור ואל יירג בשאר מצוות חוץ מעבודת כוכבים, גילויות שפות דמים, אבל שלוש עבירות אלו, אם אמר עבור אחת מאותי הרג, יירג ואל יעבור. וכל הדברים שלו משתק קצת שם. עכשיו זה קידוש השם. נשים שאמרו להם גויים, תנו לנו אחת מכן ונטמא אותה, ולמה נטמא את כולכם, יטמאו כולם, ואל ימסרו להם נפש אחת מישראל, כי הם לא עוברות על איסור, הם נאנסות. וכן אם אמר להם גוי, תנו לנו אחד מכם, ונהרגנו, ואם לא נהרוג כולכם, יהרגו כולם, ואל ימסרו להם נפש אחת מישראל. ואם ייחדו להם, זה מה שראינו בירושלמי, ואמרו, תנו להם פלוני או נהרוג אותו, אם היה מחויב מיטה, כשהם מחוי, תנו אותו להם. אז זה מה שכותב, ריש לקיש, בדרך כלל רבי יוחנן וריש לקיש, מה הלכה? כמו רבי יוחנן, פה הוא פוסק כריש לקיש, שרק אם הוא מחויב מיטה, אז מוסרים אותו, ואין מורים להם כן לכתחילה. אז אומר המגיד משנה, למה לא מורים כן לכתחילה למסור אותו? מכיוון שזה לא מידת חסידות. כסף משנה. מה? לא מלמדים אותם, זאת... טוב, זה נעלם. זאת שאלה טובה מאוד. כלומר, אם יש לך נכד שהוא לומד בישיבת אסתר והוא סיפר לך את זה, ניחא. אבל אם אתה שואל רב מה לעשות, אז מה הוא יגיד? אל תמסור אותו. בהחלט יכול להיות. מה לא בראש לך? אתה לא מורה למסור, אתה אומר שאסור למסור, אתה אומר שאתה לא יכול להורות שמוסרים אותו. אסור לך אבל אז אנחנו מגיעים לשאלה נוספת, יותר בעייתית, של איך אנחנו יכולים לרשות לעצמנו מערכת שכשעושים... רגע, שנייה, לפני שכל המחשב הזה נעלם לי, הנה, כסף משנה, אז הוא כותב, כגון שבע בן בכרי, ורבי חנן אמר שאינו חייב מיטה, ואז הסיפור, הוא שכח את אולה בר קשה ואליהו וכל זה, ולא משנת חסידים, הוא פסק רבנו כריש לקיש, אף על פעם זה מן הסתם לא קיים על הנקבתי, לגבי דרבי יוחנן, משום שהווה ספק נפשות ולהחמיר, ושלא ימסרו בידיים ביד הגויים, והמשנה, והברייתא מסייעת לה, כתוב כשבע בן בכרי, ואמר לו, וזה משנת חסידים, היא על מלך התחילה, אין מורים. אז אומר הכסף משנה שמה שכתב הרמב״ם לא מורים להם כן לכתחילה כי זה לא משנת חסידים. זאת אומרת שבעצם זה אסור. הלכה למעשה זה אסור. כן, רולי, עכשיו אתה דיברת ולא הקשבת לך כי פחדת שהכל ייעלם. כן. אז אני שואל, אז איך אנחנו, זה מביא אותי לבעיה היותר, אני חושב אולי כבדה פה, אפילו יותר מנפשות אם אפשר להגיד, של איך אני יכול להסתדר עם מערכת, שנותנת לי תשובה אחת כשאני חושב לאט, ותשובה אחרת כשאני חושב מהר. בדיוק, זו הנקודה שאני רוצה להגיע אליה.
אתה צודק, וזה אולי קשור למה שהבנתי משתמיד גדליה כתב לגבי דיבור ללא מידע. אבל בואו נמשיך. רב איסי איצטיד בספסופה. גם דרעי איצטיד בספסופה. זאת אומרת, מה זה איצטיד בספסופה? תפסו אותו בספסופה. עכשיו, מה רצו לעשות לו? להרוג אותו. אמר רבי יונתן, ייקרא חמת מסינו. רבי זה הדיין החשוב ביותר של ארץ ישראל. רבי עמי ורבי עזי היו הדיינים החשובים ביותר בארץ ישראל. אז מה אומר רבי יוחנן? מה פירוש ייקרא חמת מסינו? חבל עליו. כן, זיכרונו לברכה. אמר רבי שמעון בן לקיש, עד אנה קטיל ואנה מתקטל. או שאני הורג את כולם, או שאני ארג בעצמי. אנה אזיל ומשזב לבכם. אני הולך ולוקח אותו בכוח. אזל ופייסון ויהבינון. אז הוא אמר, שהוא פייס אותם, ובסוף זה יצא בסדר. יש פה פירוש, יש פה המשך של הסיפור, כרגע זה לא חשוב. אז מה עשה ריש לקיש? אז זאת אומרת, ריש לקיש עשה דבר שאסור לעשות, אני רוצה לחזור לרמב״ם לרגע אחד. כל בית ישראל מצווים על קידוש השם הגדול הזה, שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. עכשיו כתוב שיעמוד גוי ויאנוס את ישראל לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה או יהרגנו, יעבור ואל יהרג, שנאמר במצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, וחי בהם ולא שימות בהם, ואם מת ולא עבר, כלומר אם נתן שיהרגו אותו ולא עבר, הרי זה מתחייב בנפשו. מה יוצא מן הכלל? זה מה שהוא אומר, שאר מצוות חוץ מעבודת כוכבים וגילוי עריות ושפיכת דמים. עכשיו, מה זה שפיכת דמים? שפיכת דמים אקטיבית, שאומרים לו תהרוג, אבל להציל מישהו אחר זה מצוות עשה. מצוות עשה ולא תעשה. זה כשאני יכול להציל, זה לא תעמוד על דם רעך, כשאני יכול להציל. בוודאי, אז מה אמר ריש לקיש? יש חיוב להציל גם במחיר של סכנת נפשות? הוא אומר, או שאני הורג את כולם, או שאני נהרג. בסוף יצא שהוא פייס אותם. אבל השאלה היא, איך יש לקיש עשה דבר כזה? הוא נכנס לסכנה. אז השאלה היא, מותר להיכנס לסכנה בשביל להציל מישהו אחר. זה מאוד מעניין הדבר הזה. אנחנו רואים שמהי הנטייה של הרמב״ם פה בכל הדבר הזה, לפסוק כמו ריש לקיש. וזה מעניין. לעומת זה, מה? האם יש עוד דוגמה שהרמב״ם עוסק במשנת חסידים? לא, אני לא מכיר, אני לא מכיר את המושג הזה במקומות אחרים. אני עם הארץ, לא עשיתי חיפוש ומחשב, כי הרמב״ם לא כותב זה משנת חסידים. אז לעשות את ההעברה הזאת, את הבדיקה הזאת לא עשיתי, אולי צריך לבדוק. טוב, אני רוצה לעבור לנושא אחר עכשיו, אולי נוכל להבין את העניין, זה במסכת נדרים, בדף פ' עמוד ב'. נדרים זה בכלל, מה? אפשר, אולי הריש לקיש פה זה בגלל הסוג של הספק אצלו, של הספק החיובי? זה סוג, כן, אולי לזה אני חותר, אבל לאט לאט. במסכת נדרים מדובר, ואלו נדרים, זה הפירוש, אלו נדרים שהבעל מפר לאשתו. זה נדרי מה הבעל מפר לאשתו? מה? ועינוי נפש. אז הגמרא דנה בשאלה מה זה עינוי נפש. השאלה אם אישה שנודרת שהיא לא תתרחץ, האם זה עינוי נפש או לא. זה הדיון של הגמרא. והגמרא, וזה מחלוקת תנאים, רבי יוסי אומר שלא להתרחץ, סליחה, רבי יוסי, כן, רבי יוסי אומר שהיא נדרה שלא להתרחץ,
בעלה לא מפר לה את זה, מכיוון שזה לא נחשב עינוי נפש. ורמי דרבי יוסי דרבי יוסי. אז זאת אומרת שרבי יוסי אומר שלא להתרחץ, לא נורא. ורמי דרבי יוסי דרבי יוסי. מעיין של בני העיר, שהוא יוצא, עיר זה כפר, כן? מעיין של כפר, שבני עיר שותים ממנו. והמעיין הזה זורם, המים של המעיין זורמים גם למקום מתחת. וזה דבר שוודאי ישעיה יוכל להאיר את עינינו, ודבר כזה זה סכסוכים בינלאומיים ענקיים. היום עכשיו עומדת להיות מלחמת עולם בין אתיופיה למצרים. כאשר האתיופים מאיימים לסחור את הנילוס, וזה ייבש את מצרים. עכשיו, זה דבר, היה, ומלחמת ששת הימים התחילה בגלל זה, בגלל הרצון של הסורים להטות את הירמוך, כן? אז יש דבר כזה קטן, שתי עיירות, אחת למעלה ואחת למטה, אחת שולטת במקור המים ואחת למטה, וכולם מסתדרים. אבל נוספים אנשים, אולי המים יורדים, כמו שקרה באתיופיה ומצרים, אני יודע מה, 3,000 שנה זה לא הפריע לאף אחד, אבל אין מספיק מים, אז מה עושים? חייהם וחיי אחרים, חייהם קודמים לחיי אחרים. כלומר, אם אתה לא תעשה, תסגור את המים, לא יהיה מים לבני העיר העליונה לשתות, אף על פי שאם אתה תסגור לא יהיה מים לתחתונים לשתות. וזה מה שאתיופיה טוענת למצרים, אז על פי דין חייהם קודמים לחיי האחרים. המעיין הוא שלהם, ולכן הם קודמים. זה מה שבא לכאורה, זה מה שבא רבי עקיבא, ולימד, שניים שהיו, זה בבבא מציעא בפרק הזה הוא נשך, שניים שמהלכים במדבר, וביד אחד מהם קיטון של מים, אז בן פטורה אמר שישתו שניהם וימות, הוא בא לראה אחד מהם במיטת חברו. עד שבא רבי עקיבא ולימד, וחי אחי חיימה, חייך קודמים לחיי חברך, אז חייהם של בני העיר העליונה קודמים לחייהם של בני העיר התחתונה. בהמתם ובהמת אחרים, בהמתם קודמת לבהמת אחרים, כי גם בממון, הממון שלי קודם, וחי אחי חיימה, הממון שלך קודם, לממון של חברך, כביסתם וכביסת אחרים, כביסתם קודמת לכביסת אחרים. חיי אחרים וכביסתם. כלומר, העיר העליונה לא תוכל לחבס, אבל אם היא לא תסגור את הסכר. אבל אם היא תסגור את הסכר, בשביל לחבס, הם ימותו. חיי אחרים קודמים לכביסתם. תן להם לשתות לפני שאתה מחבס. רבי יוסי אומר, כביסתם קודמת לחיי אחרים. הם יחבסו והם ימותו. מה? אומרת הגמרא, השתא כביסה, מה רבי יוסי יש בצער. גוף, לא כל שכן. איך רבי יוסי אומר שלא להתרחץ, זה לא עינוי? הרי אפילו כביסה זה עינוי. עודה הגמרא, אמרין, כביסה אלימה לרבי יוסי, כי יש קינים. ואמר שמואל, הערבוביתא דרישא מתא דאווירא, ערבוביתא דמנא מתא דשעמומיתא, ערבוביתא דגופא מתא לידי שכינה וקיבה. זאת אומרת, הקינים בבגדים הם יותר חמורים מכל הקינים, מכיוון שהם מביאים את האדם לידי שיגעון. ולכן זה פיקוח נפש. שמואל היה רופא, אז הוא אומר שזה מביא את האנשים לשיגעון. שלחו מיתם, יזהרו, בערבוביתם. עכשיו יש פה עוד המשך. איסי בר יהודה, לא אתה למטיבת דרבי יוסי תלת היומי. איסי בר יהודה, שהוא הבן של רבי יהודה, חבר של רבי יוסי, למד אצל רבי יוסי, כן, הוא נקרא על שמו, על שם קרוב לו, אשכחי ורדימוס ברבי יוסי. אמר לי, מי תמה לא את, אמר לי, והם מדרישה דהה בהתלת היום. אמר לי, תעמי דאבוך לא ידען, איך אתה, אני לא מבין מה שאבא שלך אומר, אני לא מבין את סברתו, איך אני אבוא? אמר לי, למה אמר מי קש אלי, דילמה ידענה תעמי? אמר לי, הדתניה רבי יוסי אומר, כביסתם קודמת לחיי האחר. מה פתאום? איך זה יכול להיות? אז הוא עונה לו, יש מקור בתורה.
שהכביסה זה כמו החיים. טוב, עכשיו יש איזו שאלה מאוד פשוטה. שניים שהיו מהלכים במדבר, ביד אחד קיטון של מים. אם הוא ישתה, גם השני יכול לשתות. אבל אם הוא יחבש את הבגדים שלו, השני ימות. אז מה נגיד? ראובן יחבש את הגרביים, ושימון ימות. אז יעלה על הדעת דבר. איך זה יכול להיות? טוב. רגע, רגע, נכון, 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 לאט, לאט, אנחנו מתקדמים. מה? לאט, לאט. מה זה, למה זה פה? לא, שנייה, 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 זה לא פה. זה לא שהם בדרך, אז הוא ימות. מה? בדרך, שניים שולחים בדרך, אם אתה תחבש את הגרביים, הוא החבר שלך ימות. אבל בעיר, הם יצטרכו לקנות מים יותר יקר. הנה, אז בואו נלמד את הנציב. והנציב אחריו ברב קוק. לאט לאט, לאט לאט. שאלה דמחייבין דבית ישראל, פרשת ראה, דמחייבין דבית ישראל, לרחום מאחד על חברי, ושנאמר כי יהיה בחייביון מאחד אחיך ואחד שעריך. וצריך להלוות לו. וכל שאינו מרחם, אין מרחמים עליו מן שמיה. ולא מחשב מזרע אברהם, שנאמר ולא ידבק בידך מאומה מן החרם. וכתיב ונתן לך רחמים. וכולי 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 שצריך לרחם. ואילו בני מטה דקרו נהרה. הוא לא מדבר על מעיין, הוא מדבר יותר מזה. מה הפירוש? הם קרו את הנהר. בני העיר יצרו את מקור המים. ואית מטה אחרית דלת להון מיה, ויש מקום אחר שאין לו מים, אלה שקראו את הנער יאמרו, מה זה? אנחנו קרינו. מטבעי להון למיתן לו מיה למשתה, תכתיב וחי אחי חיימך. ואם הם אומרים, אנחנו נשלם לכם, אסור להם לקחת. וזה דבר מאוד מעניין שכותב השאילות, אסור לקחת השתתפות בהוצאות. מדוע? אז לדעתי הרעיון הוא פשוט. העליונים קרו לעצמם. אם אתה אומר אני אתן לך חלק מהכסף, סימן שבאמת לא מגיע לי לקבל את המים, כי אתה חפרת, אז אני אתן לך חלק מהכסף. הדבר הוא לא, יש חיוב גמור לתת לאחרים מים לשתות. דתניה 10 דברים ניתנה יהושע וזה אחד מהם, מעיין היוצא בתחילה, מסתפקים ממנו כל בני העיר. אז אותו דבר, בדיוק ככה, הוא מדבר על מעיין, נכון, ומסתפקים כל בני העיר, פה אנחנו מדברים על עיר אחרת, אבל אומר זה אותו דבר, נכון, אומר השאילתות זה אותו דבר. ואילי קבעו למשתינו נבנמת האחריתה, חיי הון קודמים לחיי האחרים, עד כאן זה ברור. ברם, צריך למימר. הרי שקרו נהרה, באו לחברים מנהון, הם רוצים מנהון, הם רוצים לחבש את הבגדים שלהם. ובני מטה אחרית באו למשתה, וליקה להלין מיה אלה למשתה אינון וחברי מנהון. כלומר, ברגע שהם יחבשו את הבגדים וישתו, אז הלכו המים. מים. כביסה שלהם קודם לחיי האחרים, או חיי האחרים קודם לכביסתם. מי אמרינה במקום כביסה חיי האחרים קודם? הודילמה כיוון דלא מחברי מנהון עד ודי צערה. הלכתה כביסה שלהם קודמת לחיי האחרים. תשמע, וזה מה שכתוב פה, מביאים פה את הברייתא של רבי יוסי. רבי יוסי אומר כביסתם קודמת לחיי האחרים, ואז הוא מביא את התירוט של ורדימוס, וכביסה, אני מסיים את הקטע, וילכת הכביסה ויחיותה וחיי האחרים, חייהם קודמים לחיי האחרים. כביסה זה חיות, כביסה זה חיי נפש, תברואה, וחייהם קודמים לחיי האחרים, וכן הלכת, כך כותב השאילת. אז מדבר הביא
נציף בעמק שאלה את השאלה הזאת של הכביסה. זה ממש אז הוא אומר שהדבר הזה הוא באמת מוזר. הוא מביא את שניים שהיו הולכים בדרך. וכמה בני אדם, אתם רואים פה את הנציף? וכמה בני אדם אינם באים לידי שיעמום בהיעדר הכביסה. הם לא משתגעים בהיעדר הכביסה. שמואל דיבר על סכנה, כמו מים מגולים, כמו אישון. יש סכנה כזאת, לא שזה קורה תמיד. אלא דמכל מקום ספק סכנת נפשות. וסבירה לתנא קמא, חייב להיכנס לספק סכנת נפשות, בשביל ודאי פיקוח נפש של חברו, כמו שכתב חושן משפט בשם הגאות, הבית יוסף, חושן משפט בשם הגאות מימונות, וכמו שהבית יוסף, כמו שרבי, בכסף משנה, כתב על הרמב״ם, אנחנו ראינו את זה, שצריך להיכנס לספק נפשות להציל את השני, ורבי יוסי פליג על זה, וסובר שלא צריך להיכנס לספק נפשות, ופסק רבינו כרבי יוסי, ולא משמוד שמואל סובר כך, שמואל לא כתוב שהוא סובר כך, אלא כיוון דאחי כאמר שמואל די, יש בזה ספק סכנת נפשות, ממילא הלכה כרבי יוסי שאין להיכנס בספק סכנת נפשות, בשביל ודאי פיקוח נפש של חברו. והפסק הוא על פי ירושלמי בתרומות, שרבי איסי נתפס בספסופה, אמר רבי יונתן יקרא חמת מסדינו, יישאר במקומו, ואין לנו להיכנס במקום סכנה. ואף על גב דה מסיים, ואמר איש לוקיש, או הנקתי לא מתקטל, הנאזיל ושזב בחיילה, היינו שכתב הגות מאמיות, שבירושלמי איתה שיש להיכנס בספק סכנת נפשות, בשביל ודאי פיקוח נפש לחברו. אבל לא פסק רבינו הך. ועיין ובפרשת שלח הוא כן כותב, הוא כותב שריש לקיש, אבי דחין מידת חסידות. זאת אומרת, השאילתות בעצמו כותב, שמה עם מידת חסידות? שאדם כן ייכנס לסכנת נפשות להציל את השני, אבל הכה כותב הנציב את הפצצה שלו. זה דבר שממש צריך לזכור, קטע מהנציב שצריך לזכור. אבל הכה במילתא דבני העיר, לא שייך להתחסד ולתקן תפלי דלאו בני מחילה נינו, אם אין הדין אחי. כלומר, התינוקות לא חייבים במידת חסידות. ואם אתה תיתן להם מים ואתה לא תחבס את הבגדים של התינוקות, אז יהיו תינוקות שישתגעו, שהכינים יציקו להם וישתגעו, והם לא בני מחילה. אדם יכול לעשות מידת חסידות על עצמו, אדם לא יכול לעשות מידת חסידות על התינוקות. מה? עכשיו השאלה מה תהיה התוצאה. האם התוצאה שעיר השנייה תמות? הקונסטרוקציה שנראית כאן, שכן, לפחות מה שהבין הנציב, בספר עשרת הדיברות, זה של הגאונים, אז הוא כותב שם שהם יצטרכו לעבור למקום אחר. לא מדובר שהם יהרגו, הם יצטרכו לחפש עיר אחרת. אבל זה אולי דומה למוות, אתה הולך לחפש עיר אחרת, מי יודע אם תחזיק מעמד, כמה אנשים יחזיקו מעמד בדרך, ולאן תלך? פה הקונסטרוקציה היא שמדובר פה על סיכון לנפש. אני לא מנסה כרגע לתרץ את הגמרא, אני מנסה לומר דבר אחר, על מה שאמר פה הנציב, ושמעתי ממורי חותני לפני 50 שנה, שהוא חזר על זה הרבה פעמים, שכאשר מדובר על תברואה ציבורית, אין ויתורים. מדוע? לטווח רחוק, זאת אומרת, סכנה, של שבועיים, לא תחבס את הגרביים, אז אתה יכול להיכנס לסכנה הזאת. אבל פה מדובר על ערים, על דבר שכך תהיה צורת החיים שלהם, כלומר, אנשי העיר העליונה יותר לא יחפשו את הבגדים שלהם, אז לטווח רחוק מישהו ימות. האם זאת הכוונה בנציב? אני חושב שלא, אני חושב שהוא מתכוון למה שהוא אומר, שקטנים הם בסכנה. אבל למה אני אומר את זה? מה לגבי חיסון? עכשיו, יש חיסון לחצבת, או חיסון השערוריה שהייתה בחצבת, או חיסון לקורונה, אני לא יודע, הדאטה לא, עדיין לא ברור, אבל חיסון לחצבת,
בשיעור מסוים הוא גורם לתמותה. אז השאלה אם אני יכול לחסן ילד קטן. עכשיו חשוב מאוד לחסן, מכיוון שיש ילדים שאין להם מערכת חיסון, ילדים שהם חולי סרטן, שמקבלים טיפול בכימותרפיה שדופקת את מערכת החיסון, אז הם מעוקבי חיסון, הם ימותו, אף התינוק בריא לא ימות מחצבת בדרך כלל, אבל התינוק שמעוקב חיסון ימות מחצבת, כי הגוף שלו לא יכול להילחם בחצבת. אז חשוב לחסן כדי, זה פיקוח נפש ילדים אחרים, אבל אולי אתה לא יכול, אתה לא יכול לסכן את הילד שלך כדי להציל מישהו אחר. אף על פי כן, רולי, מה קרה לילדים שלכם? חיסנתם נגד חצבת בסוף? למה חצבת? מה? למה אתה שואל דווקא על חצבת? זה הייתה השערוריה האחרונה לפני הקורונה. השערוריה הייתה שהיו לנו שכנים שלא רצו לחסן. ואז הדירו אותם מהגן. כן, כן, אני זוכר את הסיפור. אבל לכאורה יש להם טענה טובה. מה פתאום שאני אחסן את הילדים שלי? להציל ילדים... אז הם יכולים לטעון מה שהם רוצים, אבל הטענה כנגדם, תעשו מה שבא לכם, אבל לגן שלנו אתם לא תכניסו את הילדים. זאת אומרת ששאר בני המקום, מה הם עושים? הם אומרים, אנחנו חוסמים לכם את הנילוס. אנחנו מחסנים את הילדים. לא, שאר בני המקום מחסנים את הילדים. איך מותר להם? אנחנו לא רק חוסמים את הילדים, מחסנים את הילדים, אנחנו יודעים שאם אתם לא מחסנים, אתם מעלים את רמת הסיכון שלנו. כן, אבל איך אתם מחסנים את הילדים? הטיעון הוא הפוך. הם אומרים, יודעים מה, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים נגד חיסונים. תעשו מה שבא לכם, אבל לגן לנו אתם לא יכולים להיכנס. כן, אבל הם שואלים את ה... לא, הדור... ואז הוויכוח כבר מפסיק להיות לגבי האם לחסן או לא לחסן. אני מבין. אלא האם מותר להם לנקוט בצעדים שהם מעמידים את מי שלא מחסן כאזרח סוג ב'. אז הם יכולים לומר, אתם מתנהגים שלא כדין, אל תלכו אתם לגן, אתם רשעים אפיקורס. אז זה מה שהם אומרים, בסדר גמור, אז אפילו עלה הטיעון הזה, אנחנו נלך לגן אחר, תקימו, אנחנו הנה, כולנו קמנו והלכנו והקמנו גם אחר, אתם נשארתם לבד. יופי, לכו לגן, לבד. אוקיי, אותו דבר. אז עכשיו יש שאלה, שאלה הלכתית, מותר לחסן ילדים או אסור? הנה זה... אבל בסופו של דבר, זה לא, זה, השאלה לא הגיעה לזה, כי הם ניסו לקחת את השאלה לשם, ואז הם אמרו להם, יש כאן אנשים שיודעים הלכה, הם אמרו להם, יודעים מה, בסדר גמור, תגיעו למסקנה שמותר, תגיעו למסקנה שאסור, אנחנו עושים הפרדה. לא הבנתי, אבל איך האנשים שיודעים הלכה חיסנו את הילדים שלהם? בגלל שהם מקבלים את הסיפור הנורמטיבי. זאת אומרת שהם חולקים על הגמרא. לא, הם מקבלים את הסיפור הנורמטיבי שאומר שהנזק, שיהיה הוא נזק הרבה יותר מוחשי, הם חווים את הנזק המוחשי. אוקיי, אז אני חושב שעכשיו צריך לקחת את כל מה שלמדנו ולצרור אותו בדבר אחד. ואז השאלה היא מתי יש ספק. האם באמת יש ספק שמי שמתחסן מת? ובקורונה אותו דבר, אתם מכירים מישהו שמת מחיסון של קורונה? אומרים כך, מה שאומרים, עד כמה שאני יודע, לא רוצה שכסתי, לא יודע מה, שנייה. למרות שתהיה סטטיסטיקה, אם לא יהיה אינטרנט ואמצעי תקשורת, וכולם יישאו על חמורים, אז עד שתקבל את הסטטיסטיקה מאנגליה, מישהו צריך לשחות, לעבור בשחייה את מצרי למנש הזה, ולהגיע ולך הבא. אז יש לך את הכלים בסטטיסטיקה, אין לך את הדאטה. אז לכן אתה אומר נכון, למה אני אומר את האמירה שאתה אמרת? בגלל המידע, כי אני פתוח למידע מכל העולם. אבל אני באופן אישי, אפילו אם אני אכיר מישהו שמת מחיסון של חצבת, בוא נניח ז'אנר שהמציא את החיסון, את הווקסין הראשון, אז גם אם היה לו מת מישהו בכפר, מה הוא היה אומר ממה הוא מת?
מי יודע, התקפת לב, מי יודע? אתה צריך דאטה מכל העולם, מיליונים של אנשים. אם היה יודע, לא יצויר, היה לו את הכלים המודרניים, והיה יודע שהוא מת בחצבת, מה אז? שמה? הילד הזה מת בחצבת. אתה צודק, אני אדבר על זה תכף. אבל אני טוען שיש סכנות, אני לא נגד הסטטיסטיקה ונגד מידע, אני רק אומר דבר כזה. יש לך מידע רחב מאוד, ואז פתאום כל דבר נהיה מסוכן. אני לא נגד, אני לא מכוון דעה בדבר הזה, אני רק אומר זאת עובדה. הרבה דברים, האישון נעשה מסוכן באמצע המאה ה-20. למה הוא לא נעשה מסוכן במאה ה-16? האישון קיים, האישון קיים מאז גילוי אמריקה. אז למה לא טענו שהאישון מסוכן במאה ה-16? לא ידעו בדיוק. למה לא ידעו? גם היום, זה שאני יודע, זה שיש לי קרוב שמת איזשהו שילוב מחלת מאוד לשישום 50 שנה, את האינטרפרטציה, אני לא צריך לצאת לבד. נכון. זה שוב, גם מה שאני רואה, אני יכול לתרגם למשהו הגיוני על ידי מידע שיש. מישהו אמר לי, תקשור את שני הדברים. נכון, בדיוק. אז אני אסביר עכשיו. אז אני חושב שיש פה שאלה גדולה מאוד. וזאת שאלה שאין עליה תשובה, ברורה ולא יכולה להיות עליה התשובה ברורה, והשאלה היא, מהם השאלות שאני שואל? זאת אומרת, יש, וזה מה שרולי חותר כל הזמן, יש שאלות שאותם אני לא שואל. זה הנקודה, אתה אומר, אני עלול למות, בא אליך מישהו ואומר, אתה עלול למות, תעזור. אני חושב שהבעיה, הדבר שכותב כאן השאילתות, וזה הדבר החשוב, יש לך נהר שיוצא מעיר אחת, עובר לעיר שנייה, אין פה כדי לחבס. אומרים אנשי העיר, מה נעשה? זה מסוכן. זה לא שאנשי העיר חייבים לומר את זה, אלא בני העיר באים ואומרים, יש לנו בעיה. כי אתם זוכרים מה שהסברנו כמה וכמה פעמים, שאיפה קיימים הספיקות? במוח שלנו. והסקת המסקנות שיש פה ספק, והספק מפריע לי, הוא צריך להפריע ויש מה שכתוב שדבר שדשו בו רבים לא אסור משום סכנה, אני לא חושב, אז כתוב שומר פתאים השם. מה הכוונה? אני פתי ואני לא חושב שיש לו סכנה, אז הקדוש ברוך הוא שומר עליי. זה לא עובד, אבל... רגע, עכשיו יש דברים... מלשמיים ירחם, כן, אבל כתוב שום... כן, עכשיו בואו נראה את הרמב״ם בהלכות שמירת הנפש, וזה דבר מה? זה רק מה? לא כתוב. מצוין, מה שאתה אומר זה נפלא. אבל בואו נראה את הרמב״ם. מה אני מחפש את הרמב״ם? שנייה. הומופיליה בברית מילה, סיכון לא אמיתי. אבל רק אם שלושה אחים מתו, רק אז לא מלאים. וברור ששלושה אחים, אין איזה שום הצדקה סטטיסטית על שלושה, השאלה שלושה בני דודים, אם זה מתוך משפחה של 500 בני דודים, או מתוך משפחה של 5 בני דודים. זה 4 אחיות. מה? זה 4 אחיות שם יש. יכול להיות, כן, אבל זה בני אחיות, בני דודים. יכול להיות שיש המון בני דודים, ויכול להיות שיש מעט בני דודים. זה לא סטטיסטיקה שם. אבל שנייה אחת, אנא בטובכם תסתכלו כאן. הנה, מצוות עשה לעשות אדם מעקה לגגו. עכשיו הוא כותב גובה בעקה, אחד הגג וכל מקום של סכנה, וכן כל מכשול שיש בו סכנת נפשות, מצוות עשה להסירו. הרבה דברים אסרו חכמים מפני שיש בהם סכנת נפשות. וכל העובר עליהם ואמר, אני מסכן בעצמי, ומה לאחרים עליי בכך, או אני מקפיד על כך, מקים אותו מכת מרדות. מה? ואילו הם?
לא יניח אדם פיו על הסילון המקלח מים וישתה, ולא ישתה בלילה מן הנהרות ומן האגמים, שמה יבלע עלוקה ואינו רואה. נו באמת! מה הסיכוי שיבלע עלוקה ושהעלוקה תזיק לו? אז אלא מה הנקודה? אני מסכים, אני מסכים בהחלט, באפריקה. אז היה צריך להיות, נכון, היה צריך לטפל במים. הרמב״ם היה צריך לומר, תטפלו במים. אוקיי, אתה צודק, אבל מה שכתוב כאן זה דברים שאסרו חכמים. ויש עוד דבר של גילוי, משקה של גילוי, שמה שאתה נחש עם הארס. ולכן אבטיח שנחתך ונתגלה אסור, שם הנחש נשך ממנו. מה התשובה? מי התעורר לאסור את זה? חכמים. עכשיו, אני חושב שמה שחכמים עשו פה, הם היו עצבנים, לימדו אותך להיות עצבני. מה אתה אומר? נחתך אבטיח. מה הנחש אכל מהאבטיח והשאיר אסור בחייך? הנחש חשב שזה משהו שבא לטרוף אותו, אז הוא החליט להרוג אותו. איזה מין דבר זה? הנקודה היא שחכמים רצו שתיזהר. כי הרבה פעמים אני מזניח, אז הם רצו שתיזהר, ועשו את זה במקומות הכואבים המנג'זים ביותר. אתה לא יכול לשתות כוס מים שאתה רואה על השולחן. יש לך חצי אבטיח, אתה לא יכול לאכול. אתם הרי יודעים מה שאנחנו עושים. נכנסים במטבח, רואים משהו ואוכלים אותו. אתה לא יכול. אתה צריך לחשוב על מה שאתה אוכל ומה שאתה שותה, ולחשוב על סכנה. זאת אומרת, מישהו צריך לעורר את העצבנות, מישהו צריך לעורר את המודעות לספק. אבל אם אף אחד לא מעורר את המודעות לספק, אז אני לא צריך לשאול שאלות. מה עם דשו ברבים? איך חיים בשלום עם דשו ברבים? לא שומרים, אז לא עוררו את הספק. והשאלה, מותר לטוס? למה? איך זה עולה בקנה אחד, האיסורים האלה, שאתה חושב שהם עולים עכשיו, מהפרשנות הזאת? יחדים, שומר פעים השם, דשו ברבים. לכן מה שאני טוען, שזה בדיוק הרעיון של השכל הנקנה שהרמב״ם מדבר. לכן אני טוען, ואני עוד אראה את זה בהמשך, אנחנו צריכים לסיים עכשיו, אבל אני טוען שכל הסתירות האלה, וזה רק בעניין, הייתי אומר, השולי של שמירת הנפש, אבל יש עוד הרבה דברים אחרים שהם דומים לזה, סתירות, ואני לא יכול לעשות גבולות, וכל הגבולות מנסים להמציא גבולות, וזה בעיה. הרעיון הוא שהעניין, איך אתה אמרת, רבי מאיר, שהשכל הנקנה הוא אינטואיציה, והאדם קושר, אדם שקושר את עצמו אל הקדוש ברוך הוא, וחכמי ישראל, וזה מה שחכמים אמרו, הנקודה היא האם לשאול את השאלה או לא, ולכן אני אומר, כל החוכמה היא לשאול את השאלה. אם אני לא שואל, לא צריך תשובה. אם אני שואל, צריך תשובה. אם אני אומר, זה מסוכן, מה אני אעשה? אתה לא יכול להיכנס לסכנה, בוודאי סתם אתה בוודאי לא יכול להיכנס לסכנה. להציל למישהו אחר, אולי אתה יכול. אבל אתה יכול לא לשאול. אז לא, אני לא שואל. ואם אתה לא שואל, השאלה, איזה שאלות אתה לא שואל? אני יודע את הסטטיסטיקה של חיסונים, אבל אני אומר, אני לא חושש לזה. הסטטיסטיקאים מתלבטים מאוד, מהו סיכון שאפשר להתעלם ממנו? 3%, פחות מ3% וכן הלאה. מאיפה הם יודעים את זה? זה מוסכמה פוליטית. או! מה שבסטטיסטיקה דולה, אחד למיליון, זה הסכמה פוליטית. בוודאי. בוודאי, והיה בניו יורק ג'ורנל אוף מדיסין, אני זוכר, קראתי על זה מאוד, לכן החלטתי ללמוד את הנושא הזה לפני המון שנים, מהי רמת הסיכון שהיא משמעותית. והדבר הזה בהלכה הוא לא נידון בכלל, אלא השאלה, למה אני ער, למה אני חושש. וברגע שאני חושש, אני בבעיה. אבל יש אדם עצבני, יש אדם עם OCD, ויש האדם ש... הוא קשור אל הקדוש ברוך. אז אחרי אני חושב, זה הרעיון של מידת חסידות. מידת חסידות היא לא הפקרות. מידת חסידות פירושו של דבר, אני בטוח שזה יהיה בסדר, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא יעזור. זאת אומרת, הרעיון הוא, כמו שאמר אלישע, רבים אשר איתנו מאשר איתם. הוא אמר לנער שלו, רבים אשר איתנו מאשר איתם.
אני אומר את זה רק בנגיעה, ואני רוצה שהולי יחשוב על זה גם כן, ואחרים יחשבו על זה גם כן. הנקודה של ההשראה האלוקית היא מה השאלות שאני שואל. מה עלול להיות? וכשהוא אומר שידיעת השם היא לעשות חסד, משפט וצדקה בארץ, היא לא התשובות. התשובות ידועות, התשובות כתובות בהלכה. יש לה שאלות. כן. הביטחון הוא התוצאה, הוא לא אומר, מידה חסידות, איך אני צריך להתנהג. הביטחון של הקדוש ברוך הוא, זה לא יודע איך אני מתנהג. איך אני מרגיש אחרי שהתנהגתי כתוב. או לפני. האם אני שואל שאלה? אני לא יכול להיות ביצור כוח, זה לא מידת חסידות. מידת חסידות זה מהדרך שילכו בה. תהיה חסיד, אולי תוותר או מה שלא יהיה. לא פה, לא פה. הנקודה פה זה שאני חושב שאם אני עושה את הדבר הנכון, לא יקרה לי כלום. השאלה אם אתה עושה את הדבר הנכון. כן. הוא אמר, לא יקרה כלום, כמו שאליהו אמר רבי שם אלי. כאן מידת חסידות זה להתנהג כאילו שאתה חי במרחב של חסד, כאילו. או במרחב של חסד או בעזרה של הקדוש ברוך הוא, כן? זאת אומרת, זה ההבדל בין אדם שחל במרחב ההלכתי הפוזיטיביסטי, פחות או יותר, או שכל אחד צריך להסכים עם השני, זה הכוונה, התכוונתי לפוזיטיביסטי, שיש מידע ואז אני צריך להחליט איזה אחוז אני חושש ואיזה אחוז אני לא חושש, או בהרגשה שלי אני בטוח שאין בעיה. עכשיו, דוד, אתה יודע, כל זה הגעתי בגללך, אחרי ששברתי את הראש להבין מה אתה רוצה, אני לא יודע אם אני הבנתי מה שאתה רוצה או לא, אבל זה בדיוק, לפי דעתי, הנקודה של שפה פרטית, ממש, כי באמת אין מידע, אין הגדרה מה נחשב בטוח ומה מסוכן, הכל מסוכן. אז איך אתה יכול לומר שיש דבר בטוח? אין, זה דבר שלך שום מידע לגביו. אז אנחנו מדברים שנינו, בכפר של רולי, דיברו, זה מסוכן לחסד או לא מסוכן לחסד? אין שפה. והדבר הזה לפי דעתי הוא בעצם העניין העיקרי שאומר הרמב״ם שהתורה היא לא חוק, התורה יש לה חוקים, אבל החוקים הם לענות על שאלות, והשאלות הם עניין של אינטואיציה, והאינטואיציה היא שאלה של התפיסה של האדם. זה באופן יסודי. אנחנו נעצור כאן עכשיו וניפרד לשלום, מקווה שם עבוד יותר. לג בעומר. מה? לג בעומר. אז מה? אני שואל, לגבי לג בעומר. מי שישרוד את מירון מוזמן לבוא. אוקיי. מי שלא ישרוד את מירון, זה בדיוק השאלה שאנחנו מדברים עליה. דוד, ואני ארצה שתסביר יותר, נקדיש זמן שבוע הבא. רק דוד ידבר שבוע הבא על ה-Zero Info. יסביר מה שהוא רוצה. כן. אני חושב שזה מאוד קשור לעניין של שאתה איך אדם מתקשר עם הקדוש ברוך הוא, הנה. ריש לקיש וכל החסדים הלכו למירון. מה? ריש לקיש הולך למירון. טוב, אז כל טוב לכם, להתראות. שלום.